קודם כל, חשוב שהקהל, הציבור הרחב, ידע ויבין ויעריך את המאמץ המדעי העצום המושקע בפענוח מסתרי המוח. וזה לא רק עניין של אתגר אינטלקטואלי, שהוא חשוב כשלעצמו, אולי אתגר אינטלקטואלי הגדול ביותר שעומד היום בפני המדע, אבל גם בגלל ההשלכות העצומות שיש למחקר המוח על כמעט כל תחום מהחיים שלנו כפרטים ומהחיים שלנו כחברה. והחברה על שלוחותיה השלטוניות ועל המשאבים הפרטיים שיש לה אכן משקיעה המון במחקר מדעי בכלל, אבל גם ובפרט בחקר המוח. ולכן החברה והציבור מן הראוי שידעו למה מובילה ההשקעה הזאת ומה הערך שלה ומה התוצאות המעשיות, הטכנולוגיות, הקליניות, אבל גם המוסריות שיש לחקר המוח ולממצאים שהוא מניב. ההרצאה שלי תהיה על מוח וחופש, והיא תדון בקונפליקט לכאורה שיש בין התחושה האינטואיטיבית שיש לנו על עצמנו, על הזהות שלנו, על היכולת שלנו לפעול באופן חופשי בעולם, לקבוע את עתידנו במידה מסוימת, לבחור את פעולתנו, ומתוך זה לקבל אחריות על מעשינו, לחיוב ולשלילה. והשאלה המרכזית שעומדת על הפרק, האם התחושה הזאת, תחושת החופש, תחושת האחריות, היא מעוגנת במציאות הפיזיקלית והביולוגית, כפי שאנחנו מכירים אותה. ובעיקר, האם היא תואמת את מה שאנחנו יודעים על המוח ועל תפקידו ביצירת הזהות שלנו ובקביעת הפעולות שלנו בעולם.